כולם מכירים את ים המלח, האגם המלוח והנמוך ביותר בעולם. מלבד ליופי מדברי המרתק, יש לים הזה יכולות ריפוי רבות. בוץ ים המלח מכיל מגוון מינרלים, כמו מגנזיום, סודיום, סילניום, גופרית ועוד. השימוש בהם משפיע על בריאות האור לטובה. היום נכין את ביחד סבון, הנסווטה מסווטה טורסופ. בואו נכין סבון עם בוץ ים המלח. קודם כל אני מכינה קישוטים לטופ של הסבון. אני משתמשת בשעריות של הענפים של קליפטוס מסרטון הקודם. אני חותכת את העלים, מפרידה את הגבעולים של הענפים וחותכת את הזוגות לעלים בודדים. איתם בהמשך אחשט את הסבון. כמו לפני הכנה של כל סבון אני שמה אמצעי הגנה, אני עובדת באזור מעוברר, כפפות, משקפי הגנה. היום מכין סבון בשיטת איט טרנספר, העברת החום. לכן סדר פעולות מעט שונה מהרגיל. קודם כל אני שוקלת מים. לתוך המים מזוקקים אני מוסיפה סוכר מחישוב 2% ממשקל השמנים, ומלח, מלח שולחן רגיל פשוט מחישוב של 1% ממשקל השמנים. אני מוסיפה אותם לפני הוספת סולה כאוסטית וממיסה אותם לחלוטין מערבב את המים טוב עד שהכל נמס עכשיו אני שוקלת סולה כאוסטית את הכמות שאני צריכה להכנת הסבון המתכון לסבון מופיע בתא עמידה מתחת לסרטון עכשיו אני לוקחת שמנים קשים אני שקלתי אותם מראש ומוסיפה את הסוד הכאוסטית למים מזוקקים עם התוספות שהוספתי מקודם. כן, בשיטת היט טרנספר אנחנו מוסיפים את הסוד הכאוסטית למים. הנה תראו הם הגיעו לטמפרטורה של 98-99 מעלות. עולים עדים, לא לנשום אותם כמובן. אני מוזגת את המים החמים האלה לשמנים הקשים שבמתכון. טיפ קטן במיוחד בחורף השמנים הם ממש קשים אז תפוררו אותם לחתיכות קטנות יותר ככה הם, פשוט תהליך של המסע שלהם יהיה מהיר יותר אני מערבבת את השמנים שהם נמסים עד שהם נמסים אני שוקלת שמנים נוזליים שוקלת אותם בנפרד הם בטמפרטוריות החדר כמו שאפשר לראות אני מערבבת בין לבין את השמנים עם המים החמים ואפשר לראות שהם נמסים לאט לאט. את התוספות שלי, מה שאני רוצה להוסיף לסבון, אני מוסיפה אותם לשמנים נוזליים. חימר לבן, קורנפלור, אני מערבבת טוב טוב את התוספות האלה עם השמנים הנוזליים ובינתיים חוזרת לשמנים הקשים לערבב אותם עד שהם נמסים לגמרי. עכשיו לגבי הריחות אני אשתמש היום בתערובת של שמנים אטריים, לבנדר, גירניום ורוד, ברוש ופצ'ולי. תערובות של שמנים אטריים לסבונים, מערבבים לפני שמוסיפים, מערבבים אותם ביחד. בדומה לרוטבים, שאנחנו לא מוסיפים בנפרד את כל החומרים שמאה מראות ומוכן, אנחנו מכינים אותם מראש. אז כל החומרים מגיבים אחד מהשני ונוצרת ארומה אידיאלית. עכשיו אתם רואים אני מערבבת סופית את השמנים הקשים, הם נמסים, הטמפרטורה של 47 מעלות ואני מוסיפה את השמנים הנוזליים. הטמפרטורה הסופית היא 45 מעלות של התערובת. אני מגיעה לאמולסיה וטרייס בסבון, משתמשת פחות עם הבלנדר, הנה אני בודקת שאני בלי אמולסיה ועכשיו מפרישה כמות קטנה של סבון ומוסיפה בוץ ים המלח קוסמטי מאוד חשוב אה, להשתמש בבוץ ים המלח שעבר סינון וניקוי אה, אם אני לוקחת בוץ ים המלח ומערבבת אותו בכמות גדולה של סבון אז אני למעשה מזרזת טרייס ככה בכמות קטנה של סבון אני מערבבת ולא מפחדת שהטרייס יתקדם ליותר לי מדי אחרי שכל הבוץ מתפזר ברמה אחידה בכמות הקטנה, אני משלימה עוד סבון לכמות הרצויה, ועכשיו כבר מערבבת בלי פחד שהטרייס יהיה מהיר מדי או משהו כזה. עכשיו הגיע הזמן להוסיף את הריח, אני מוסיפה בערך שני שליש מתערובת הריח, כי שני שליש מסבון עם בוץ אצלי. אוקיי, okay, אני מוזגת את הסבון, הוא נמזג מצוין, תענוג לעבוד עם שמנים מטרים, <laughs> הם לא מזרזים טרייס, במיוחד אלה שאני בחרתי אותם. אני מנהרת את התבנית, מיישרת את, את פני הסבון, ואחרי דקה או שתיים אני עושה טקסטורה. זאת תהיה השכבה הראשונה של הסבון שלי, ואני לא רוצה שתהיה חלקה, אני רוצה שיהיה עניין. אני לוקחת מסננת ופחם פעיל, ואני רוצה לעשות פס שחור על פני בוץ ים המלח שיפריד בין חצאים של הסבון. הנה אני ככה בדפיקות קטנות מפזרת את הפחם הפעיל. חשוב לא לעשות את השכבה הזאת אהבה מדי ומה שגם כן פחם פעיל קוסמטי הוא מלכלך ברמה מחרידה. לכן אחרי שאני מפזרת את ה... בחם, אני מנקה טוב טוב את הכל מסביב. לחלק השני של הסבון אני מוסיפה טיטניום דיוקסיד, אצלי זה טיטניום דיוקסיד נמס במים, בלי פחד מערבבת אותו עם הבלנדר, מוסיפה ריח, מערבבת עם הבלנדר ומוזגת בזהירות על הספאצ'ולה בשביל לא לשבור את השכבה התחתונה מוזגת את הסבון, אפשר לראות שהוא קצת אה, סמיך והוא לא נוזלי מדי והוא אה, בטקסטורה של טרס אה, קל. אני מפזרת את הסבון, מנערת את התבנית, ואיזה דקה אחרי זה, כשסבון טיפה מתמצק, אני מתחילה לעשות טקסטורה לחלק העליון של הסבון. אני לוקחת ספאצ'ולה, אה, גוררת את הסבון למרכז, מרימה אותו כזה מהצדדים. ולוקחת את העלים, אתם זוכרים שהכנתי אותם מקודם התבנית שלי מסומנת, אני רואה איפה יהיה חיתוך לסבון ואני ממקמת את העלים במרכז של כל חתיכה, במרכז מבחינת החיתוך ובמרכז מבחינת הגובה, הנה אני מסדרת את העלים שעמדו בזווית של 90 מעלות לכיוון של חתיכות הסבון העלים יש להם צבע מאוד יפה, כזה צבע זית מה שנקרא, ויחד עם הלבן הזה אוף וייט, זה שילוב צבעים יפה, אני כבר אוהבת איך שזה יוצא. חשוב לא למהר ולמקם את העלים בדיוק במקומות הנכונים. אחרי שאני מסיימת לסדר את העלים, אני לוקחת שאריות של לבנדר, אתם זוכרים? שפעם עשיתי סבון לבנדר אומברה עם שכבות, לינק לסרטון הזה מופיע עכשיו על המסך אם אתם רוצים להתרענן, אז נשארו לי אה, פינות או קצוות של ענפים של לבנדר שהיו יחסית קטנים, הגיע הזמן, טוב ששמרתי אותם, עכשיו אני ממקמת אותם מקדימה של עלי אקליפטוס אה, בזווית כזאת קטנה אני מפזרת טיפונת העלים של יסמין וכמובן גליטרים, כן? איך אפשר שבלי? אני אוהבת אותם מאוד, אלו גליטרים ידידותיים לסביבה, הם מתקלים כי הם עשויים מצלולוז, זה לא מיקרופלסטיק. תסתכלו בבקשה איזה סבון יפה יצא ואני מאוד אוהבת את הטקסטורה שלו ואני אוהבת איך הוא נראה מלמעלה, את העלים ואת הלבנדר. אני אכניס אותו לתנור מחומם, ל-70 מעלות, תנור כבוי, ל-24 שעות, עד שסבון מתקרר. המתין לו בסבלנות. אחרי 24 שעות אני מוציאה את הסבון מהתבנית. תראו איזה תבנית נוחה, יש בה פתחים כאלה לגודלים. אפשר להוציא את הסבון בקלות. אני מנתקת את תבנית הסיליקון. מסבון הוא יוצא בבלוק אחד מאוד נוח עכשיו אני ממקמת את הסבון בחותך אני מסתכלת שהמיתרים לא יעברו דרך העלים צליל החיתוך של סבון המוזיקה של סבונאים אוקיי תראו איזה סבון מהמם התקבל איזה יפה הוא השילוב של האפור ולבן והפס השחור אני מאוד אוהבת איך שהוא נראה הוא מריח פשוט נפלא, או איך אני אוהבת לפתוח אותם ככה, את החתיכות הסימטריות האלה של הצורות שחוזרות על עצמן, זה פשוט מגניב בעיניי. כמו שאני אמרתי, מתבנית הזאת מתקבלות 17 חתיכות, ועוד חתיכה כזאת היא פיצית, חתיכה אקסטרה. אני עכשיו מורידה פינות של סבונים, ככה הסבונים נראים יותר מטופחים, ויותר נוח להשתמש בסבונים אחר כך. אין להם פינות חותכות כאלה. עכשיו תראו, אך, אני ממש מתלהבת מהריח ומשילוב של העלה בעיניי הוא מאוד מוסיף. עכשיו ניקח חותמת, חותמת עם מיקה וחיצה עדינה, אך יוצאת מושלם. אני מאוד מרוצה מאיך שזה נראה. הזהב מוסיף פה המון, בכלל כל השילוב הזה. של הירוק וזהב ואפור ושחור ולבן והנה החותמת הענקית, כן? צריך לא למהר איתה, צריך ללחוץ בכל מקום בצורה אחידה פחות או יותר וגם, וואו, אני מתלהבת נורא מהסבון הזה, הוא פשוט מהמם עכשיו אני ממשיכה ליורד את הפינות של הסבון. סבון זה יהיה מוכן לשימוש בעוד ארבעה שבועות, בתחילת ינואר 2024. תכתבו לי בתגובות אם אתם עובדים עם שיטת אי e טרנספר, אם אתם תנסו להכין בשיטה הזאת סבון, אם אתם מצאתם את הסרטון שלי מלמד, מועיל ונותן השראה. תודה רבה על הצפייה. אני סוויתה מסוויתת רוס אורפ, ניפגש בסרטונים הבאים, ביי ביי.